כאילו זה עשו את זה באמת מזה מסיבה. אירוע הירי הזה הבהיר את יפו. המהומות נמשכו כמה ימים. שבת אחר הצהריים רחוב יפת ביפו. עשרות צעירים מקומיים, חלקם מעולי פנים, שרפו צמיגים, התעמתו עם שוטרים, יידו אבנים ושברו שמשה של ניידת משטרה. משפחת אל סעדי טוענת כי שוטרי יפו ממשיכים ומתנכלים להם גם היום. אחרי שלושה ימים מהרצח הם ראו את אשתי ואת הילדה שלי עם את החולצה הזאת, עם כל יפו, לבשו חולצות כאלה. הוא אומר לאבוחר הזה שרצחנו. הוא, זה ילדה שלו, הוא אמר לו, מה, אתה גבר, כאילו, אתה אומר רצחנו? הוא אומר, עכשיו אני אוריד לך את המכנס, תראי שאני גבר. ואחרי רבע שעה כיסחו אותו במכות. יותר מ-15 שוטרים. את הבן שלי השני. ג'מיל אל-סעדי חוזר ומדגיש כי היד הקלה על ההדק של השוטרים לדבריו לא קשורה להופתעתי אותה מוסלמים. זה לא מצפה בחיים. אי אפשר לתאר את זה. יש לי פה פצע ביד פלטינה, אני רואה את הפצע הזה, אבל הפצע של הבן שלי זה לא יתרפא בכלל, בחיים. אולי קצת אני אתחיל להרחיב את הפצע הזה כשהשוטר הזה ייכנס לבית סוהר, והוא חייב להיכנס לבית סוהר, שיהיה צדק במדינה הזאת. אתם מאמינים בצדק במדינה הזאת? לא. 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 בטיפה של צדק אין פה. משטרת ישראל נמסר שבעקבות דיווח על אירוע הירי, כוחות משטרה הגיעו למקום, הבחינו בשני חשודים שמנסים להימלט בנהיגה פרועה. במהלך המרדף, השוטר ניסה לעצור את המנוח שנחשד בירי, אבל הוא תקף את השוטר, פגע בראשו עם קסדה, פצע אותו ונמלט עם אקדח הטייזר שלו. השוטר ביצע לעברו ירי שהוביל למותו. האירוע עבר לחקירת מח"ש ונמצא שהשוטר פעל כחוק והתיק נסגר באישור פרקליט המדינה. למרות האמור, ההתבטאויות של שוטר אחר ברשת הקשר אינן עולות בקנה אחד עם הנורמות והערכים המצופים משוטר, ואלו ייבדקו. תגובת המחלקה לחקירות שוטרים, מח"ש החליטה לדעת פרקליט המדינה להעביר את ממצאי החקירה אל משטרת ישראל לבחינת נקיטת צעדים משמעתיים או פיקודיים בנוגע לאופן ביצוע הירי. לאחרונה הוגש ערר על ההחלטה והערר נבחן כמקובל. בניגוד לתלונה על תקיפת בני משפחה ימים ספורים לאחר אירוע הירי, המקרה נחקר ובקרוב תתקבל החלטה בעניין. כן, כך כך.